כמה חשוב עונג שבת עם הרב? הרי אני יכול להישאר ללמוד ולהספיק יותר. אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. אם הוא חפץ, הוא הולך לשיעור של הרב. אם הוא חפץ, הוא לומד לעצמו. כל אחד כעניינו. אמנם כתוב, עשה לך רב, אבל זו לא חובה, זו עצה עליונה. וגם, הוא לא חייב כל הרבנים. להיות בעונג שבת של הרב הזה והרב הזה, הוא אצל הרב שהוא רוצה. נכנס לשיעורים שהוא רוצה. אלא כאמור, עצה עליונה, עשה לך רבך. אבל הוא לא חייב לעשות לעצמו הרבה רבנים. אם לא דובר בסעודה שלישית, צריך לעשות סעודה שלישית. אבל לא כתוב כמה זמן. אפשר לקצר. לא חייבים להשאיר זמירות בסעודה שלישית. כל אחד כעניינו. חיוב מים אחרונים למי? מים אחרונים זה תקנת חכמים משום מלח סדומית. כלומר, היו מפיקים מלח מים המלח, וזה מלח עם עוד הרבה יסודות כימיים מסוכנים לעיניים, ולכן תקנו מים אחרונים. אבל ביום אין מלח סדומית, המלח הוא מלח פשוט, וגם אם הוא מופק מים המלח הוא עובר הרבה סינונים, ולכן לכאורה לא חייבים. אבל זו שאלה כוללת. האם תקנת רחמים שבטל הטעם בטלה הגזרה או לא? בעצם למה לא? כי אולי הם חוששים שזה יחזור. אולי הם לא גילו את כל הטעמים, אומר הגר"א. יש טעמים שלא גילו. במיוחד טעמים על פי נסתר. אם כתוב בפירוש בגמרא, במצב כזה אתה חייב, במצב אחר אתה לא חייב, כתוב בפירוש. ולכן, השולחן ערוך פוסק שחייבים מים אחרונים. אבל התוספות אומרים, אין מלח סדומית, לא חייבים. אבל אמרנו, חכמים גזרו גזר. אם הם אומרים בפירוש שהגזרה במצב כזה ולא במצב כזה, אין בעיה. אבל זה לא כתוב הגמרא בפירוש. ככה צריך ללמוד את הגמרא. שאם כתוב הגמרא צריך מים אחרונים בגלל מלח סדומית, זה כאילו הגמרא אמרה שאין מלח סדומית, לא חייב. והשולחן ערוך מביא את דברי התוספות בהלכה של מים אחרונים בסוף הסעיף. סיכום, ספרדים חייבים מים אחרונים, אשכנזים יכולים להקל. אבל בתנאי שיש להם ידיים נקיות. אם הידיים לא נקיות,
זה דין אחר. אי אפשר לברך את השם ידיים לא נקיות, שהוא נגע באוכל. כמו שכתוב, והתקדישתם, והייתם קדושים. לאו דווקא אוכל. כל ברכה. הוא לא יכול לברך אם יש לו ידיים לא נקיות. אז מי שאוכל עם סכין ומזלג ולא נוגע באוכל, חוץ כמובן מלחם או משהו, לפי אשכנזים, הוא לא חייב. אבל אם הוא נגע, והידיים מלוכלכות מאוכל, גם לאשכנזים הוא חייב. אבל הוא לא חייב דווקא מים אחרונים מכלי וכולו. הוא גם יכול לקחת מטלית לחה ולנקות. אז אנחנו כמובן לא מדברים על מי שעובד במוסך וידיים מלאות גריז שלא ישתה כל היום. אצלו זה נקי. זה הניקיון שלו. כמו הסיפור של האתרוג. וכל הקהילה אתרוג אחד. עבר מיד ליד, יד ליד. היה חום. שאלו את הרב, החתם סופר. הרב, אין לו הדר. אמר, זה הדרו. זאת אומרת, משהו עבר מיד ליד כל כך הרבה אנשים. זה הדרו. חידוש גדול. אם כן, סיכום. אשכנזים, ספרדים חייבים. ומים האחרונים זה לא מספיק. איזה כוס פיצי וכמה טיפות מים. אפשר שיצא נקי. אשכנזים יכולים להקל עם הידיים נקיות. אם לא, צריכים לחוץ ידיים. ושוב לא מספיק כמה טיפות. אפשר שידיים תהיינה נקיות. כן. כן, זה נהוג לחסות. אבל, מה? מה המקור של הלחסות? אני לא זוכר, מוזכר שם. כמו מים בבוקר שותים ידיים, נהגו לחסות. מה עם כל המתפללים מתפללים לכיוון דרום, האם להיות כמותם? כנראה מדובר בבית כנסת שירושלים זה לא בדרום. יש בתי כנסת כאלה שבנו בכיוון לא נכון, או בגלל טעות או בכוונה, כי לא רצו לצאת לרחוב הזה לרחוב ממול. כי ברחוב הזה, לא יודע מה יש. כנסייה נוצרית, בתי משחקים, אז כיוון הפוך. כמובן, אפשר שהיציאה תהיה בכיוון הפוך, ולכוון ולהתפלל לכיוון היציאה. אמנם לא כל כך נעים, כי כל מי שנכנס חשוף למבטים. אבל יש כמה בתי כנסת בארץ שהם כאלה, וקל וחומר בחוץ לארץ, בגלל ריבוי הכנסיות. לכן, אם יש בית כנסת כזה, יעשה כמו כולם. אם הוא לבד, יעשה כיוון ירושלים. אם לא, יעשה כמו כולם. יש מה דין בית כנסת שארון הקודש הוא לא לכיוון ירושלים. ארון הקודש או ירושלים? ירושלים. ארון הקודש לא נעלב. הוא לא נעלב שאתה שומר הלכה. הרב עומד על הבימה, מדבר עם הגב לארון הקודש. זה מעליב ארון הקודש. לא, ארון הקודש שמח. שאתה מלמד תורה. אז אם שואלים מה לעשות, להתפלל לכיוון ירושלים. אם זה לא מה שהם עושים ואתה שם, לא לפרוש מן הציבור. אם אתה לבד, כיוון ירושלים. אבל צריך לדעת, זה לא סוף העולם
אם לא מתכוונים כיוון, מתפלים כיוון ירושלים. כי מי שהולך במדבר, והוא לא יודע מה הכיוון, מתפלל כיוון הזה. יש גם שיטה שצריך להתפלל כיוון מערב, ולאו דווקא לכיוון ירושלים, כי שכינה במערב, בבית המקדש ודאי יש שכינה במערב, כותל מערבי וכו'. אז זה לא דבר נורא אם אדם יתפלל לכיוון הלא נכון. אם אדם יתפלל לכיוון נכון, ובאמצע 18 הוא תופס, אפשר בשביל זה לזוז באמצע 18. אפשר לזוז עם לא יודע מה, לא יודע יעלה ויבוא והולך לקחת סידור. הוא הדין כאן. אתה מדבר על 18 או עליו? תעשה כמו כולם. הבאתי שתי שאלות. א', צריך לעשות כמו כולם, ב', כיוון ירושלים, גם אם זה לא כיוון ארון הקודש. לא, לי, לא לפרוש מן הציבור. כי אמרתי, זה לא סוף העולם. הישיבה פה מתפללת לכיוון שהוא לא... זה לא עניין של זוויות, זה ממש לא לכיוון שצריך להתפלל. זה 90 מעלות, כמעט 90 מעלות מהכיוון. תקנה מפה. הכביש מפה לכותל מתעקם. אבל הכותל המערבי פה. אנחנו מתפללים לכיוון הר הבית. לא לכיוון הכותל המערבי. הר הבית. עונה הר הבית הוא רחב, אבל מפה, הנה, תעלה על הגג, אתה עומד בכיוון הזה מול הר הבית. חסרתי לך לקנות מפה. אבל אם אתה רואה מפה, אתה רואה, אם הכביש היה ישר, אתה צודק. אבל הוא מתעקם. לא שמים לב כשהולכים, כשהכביש מתעקם. בעצם זה לא קשה. הרי מפה, האם אתה רואה מפה את ברחבת הכותל? לא. אתה רואה שהוא מתעקם. טוב. הקיצור, מותר להתפלל פה בישיבה. תחנון בשבת על פי קבלה הרב וכו בשבת היה ואמרנו חלק מסליחות קבלה אותו למלכות שמיים שמה ישראל 13 מידות אבינו מלכנו סליחות כל הדברים האלה לא אומרים בשבת שמה ישראל ודאי אומרים בשבת אין מה לדבר. אבל יוד ג' מידות לא אומרים. ובכלל, גם ביום שלא אומרים תחנון, לא אומרים, כן, ימים, תיבוט ובשבט, לא אומרים תחנון, ולא אומרים יוד ג' מידות. קל וחומר שבת, כמובן, מותר לתת שיעור על יוד ג' מידות, ולקרוא בתורה יוד ג' מידות. אפילו אפשר לתת שיעור על הסליחות. אבל לא אומרים סליחות בשבת ולא תחנון. אם יש חולה פיקוח נפש, אומרים תהילים עליו. טוב, אם זה פיקוח נפש, עושים עוד כמה דברים, פיקוח נפש. ולכן, זה לא להלכה, שיש סתירה בין הקבלה ובין ההלכה, עושים כפי ההלכה. עיין, שולחן ערוך, קפה, משנה ברורה באריכות. מביא את הכללים. אם יש סתירה. אמנם הגר"א אמר, אין שום סתירה בכלל בין קבלה להלכה, אלא לא הבנת טוב. או מה שאמרה הקבלה, או מה שאמרה ההלכה, חוץ מדבר אחד, שאסור לעבור לפני המתפלל, מותר לעבור לצידה המתפלל,
ומה עם צידי צדדים? 45 מעלות מחלוקת. זו המחלוקת היחידה שהוא מצא. אם יש מחלוקת הלכה קבלה, כהלכה. אפשר להחמיר כקבלה. למשל, כהנים צריכים לנטול ידיים. על פי קבלה, לוויים. אבל לא חייבים לוויים. על פי קבלה. אני מעדיף לנטול ידיים לא על ידי לוויים, בגלל א', הם לא יודעים לנטול ידיים, הם לא יודעים שצריך לנטול ידיים מכף היד, כי אם זה רק אצבעות, אז זה כבר נטלו קודם. אלא על כף היד הם מפחדים להרטיב דבר ולא יודע מה, במיוחד עם שכמה לוויים בבת אחת. ב', בהרבה מקומות הלוויים מפטפטים, כי בבית הכנסת לא מדברים, חדר טילת ידיים זה חדר שיחות. אז ככה אי אפשר להקשיב חזרת הש"ס. אז לכן זה לא חייב. קידוש לבנה, שלושה ימים. יש מחמירים, יש ספרדים מחמירים, שבע ימים, בסדר. זה לא דברים עקרוניים, מדברים חמורים, חושן משפט, אבן העזר, לא תמצאו אף מחלוקת. לכן אם יש מחלוקת, אמרנו, לפי הלכה. אני לא יודע איפה כתוב בקבלה, אני לא יודע קבלה, אבל זה היה מובא. גם, אם כן, מה שעל פי קבלה לא מחייב, אלא אם כן, עם ישראל קיבל. אז אין לי דין קבלה. כל מנהג כשר שעם ישראל קיבל, מחייב. אז אם יש מנהג על פי קבלה שעם ישראל קיבל, מחייב. קידוש בישיבה, קידוש במידה, חצי עמידה, חצי ישיבה, מנהג אבותיו. או תפילין בחול המועד לא מניחים על פי קבלה, אבל ככה יחיו הפוסקים. אם כן, אף על פי שיש מניחים בצינה. הקיצור, אני לא יודע איפה זה כתוב על פי קבלה, היה צריך להיות מובא בפוסקים שמדברים על הדברים האלה. עכשיו, זה דומה לכיוון התפילה. מנהג המקום. בא רב לישיבה הזאת, גם אם הוא אדם, תלמיד חכם גדול כמו שהיה, תלמיד חכם גדול בנגלה, תלמיד חכם בנסתר, וגם קדוש, אבל צריך לעשות כמנהג הישיבה, מנהג המקום. ואם מנהג המקום לא לומר כל הדברים האלה, לא לומר. ואם מנהג המקום לא לתת שיעור גמרא, לא יודע, בליל שבת, אז לא. ואם מנהג המקום שיש רב אורח מטעם הישיבה, אז הוא אומר, יכול להיות שהוא צודק. יקים ישיבה עם סדרים אחרים, ומי שחשקה נפשו, ילך לישיבה שלו. כמו שאמרנו בהתחלה, אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. אבל כל ישיבה, יש לה מנהגים שלו, וסדרים שלו, שלה, כולה ישיבות טובות, וכל אחד היא כפי עניינה. לכן לא משנים מהסדרים, אלא אם כן, שאתה תדחק, וראש הישיבה אומר שכן, טוב, יכול להיות תמיד, יוצא דופן. אבל אם הוא כבר הגיע ומתחיל להגיד סליחות, אם מותר לענות ו... תראה, זה כתחילה לא צריך לענות, אבל זה לא סוף העולם, אם אתה לא עונה. יש מקומות, זמנים בשנה, ספרדים אומרים סליחות, אשכנזים לא. שליח ציבור ספרדי יגיד סליחות, אשכנזים לא יענו. אז מה?
מה? אותו עיקרון. הוא אומר, אחרים לא יאמרו. יש שאלה כבדה מאוד, שמשום כבוד התורה, משום כבוד התורה, מותר לעבור על איסור דרבנן, מסכת ברכות י"ט. אם רב עושה טעות, אין גבורה ואין חוכמה ואין תבונה לפני השם, צריך לתקן אותו. אבל זה איסור דרבנן, לא מתקנים. אם כבר אומרים שזה לא הלכה, אבל כל הדברים האלה, זה מדרבנן. אז אסור לפגוע. אבל זה משהו אחר. פה, אף אחד לא פוגע בו. הוא מכניס את עצמו למצב שאנשים לא עונים. אז זה השיקול שלו. משל למה הדבר דומה? להבדיל אלף הבדלות. אישה מושיטה לך יד, אם אתה לא מושיט בחזרה, היא נפגעת. טוב, להושיט יד, מחלוקת ראשונים, מדאורייתא מדרבנן. החזון איש, ייהרג ובל יעבור אפילו. אבל נגיד שזה מדרבנן. אבל אני לא פוגע בה, לא עשיתי כלום. היא מכניסה את עצמה למצב שהיא נפגעת. משל למה הדבר דומה? הרב אומר, אתה יכול לעשות לי טובה? בשביל הרב אני מוכן הכל למות. אז תתחתן עם הבת שלי. זה לא. למה לא? הוא נפגע. בקידושים החליל. הוא לא נפגע. הוא מכניס את עצמו למצב שהוא נפגע. וכי אני חייב להתחתן עם הבת שלו. לכן, זה לא נקרא פגיעה הדבר הזה. הוא יודע דבר כזה. כמובן, לגבי נתינת יד, צריך למצוא תחבולה, לצאת מזה, אבל זה לא נושא שלנו כרגע. אם כן, כן. כן, גילוי עריות. אמנם זה אבי זרה, יהודי גילוי עריות, כי הרי הוא לא ממש עובר על ניאוב וגילוי עריות, זה אבי זרה. אז זו שאלה, האם אבי זרה הוא גילוי עריות, זה ביהרג ובל יעבור, או לא? מה? ניסו. כן, גמרא, סנהדרין, סוף פרק בין סורר ומורה. אחד, חלה נפשו על אישה. הוא מת עליה. הוא מת. אמרו הרופאים, אם הוא לא בא עליה, הוא מת. שאלו את החכמים, אמרו, שימות. לא מתרגשים. חזרו אל הרופאים, אמרו הרופאים, יראה אותה ערומה. אם לא, הוא מת. שאלו את החכמים, לא יראה אותה ערומה, ושימות. כשחזרו לרופאים, ידבר עמה מאחורי הגדר. חטא היא מתה, הוא מת. אמרו החכמים, שימות. ולא ידבר מאחורי הגדר. מה הבא ידבר מאחורי הגדר? זה נקרא בעברית מדוברת להסתכנש. בסדר? מאחורי הגדר, אין אף אחד. מסתכנשים. כתוב בתורה, אל תסתכנש עם אשת חברך. רק עם אשתך. כדי לנחם אתכם. הוא לא מת. הבן אדם הזה, יש מחלוקת בגמרא אם הייתה נשואה או רווקה. אז בספר מעשה ניסים של רב ניסים גאון, הוא תופס, הוא מביא שהייתה נשואה, יותר חמור, ושבעלה נזרק לבית הסוהר. ימות שם. ישלמו שוחד, ישחררו אותו. אין לה כסף. והאיש הזה, שחומד בה, הוא עשיר מופלג. בא אליו הביתה, אמרה, אפשר לקבל כסף?
בשביל בעלי לשחרר, כמה? 4 מיליון דולר? קחי. והתקרב אליה. היא אמרה לו, תראה, תעשה מה שאתה רוצה. אני צריך להציב את בעלי. אתה רוצה, אני לא אתנגד. אבל תדע לך שזה עבירה. נבהל! אמר, סליחה, סליחה, סליחה על עכשיו, סליחה על כל הזמן, סליחה, סליחה, סליחה. הלכה, שחררה בעלה, אמרה לבעלה, איפה השגתי את הכסף? אצלו. תודה רבה, זונה. היא אמרה, לא עשיתי שום דבר. לא עשיתי שום דבר. סתם ככה נתן לך את הכסף. וזה התפרסם בכל העיר, שהוא זנה איתה. עבר על יד בית המדרש, אמרו, אמר רבי עקיבא, מי זה? אמרו לו, זה זנה. תקראו לו. הוא לא זנה, הוא צדיק. ראיתי ציצית של אור מעל ראשו. ומאז קראו לו נתן צוציתה. והוא חזר שזה, ואחר כך נעשה תלמיד של רבי עקיבא, הסיפור הזה לא מובא בגמרא, רק רש"י מביא את זה בקיצור, נתן צוציתה. אבל הוא לא מפרש מה שהיה. אבל באוצר הגאונים, לפי זה, גם להסתכנש עם אישה שהיא לא אשתך, זה גם ויהרג ויעבור. זה נראה חריף? לא. 7 מצוות בני נוח, ויצב השם אל אדם לאמור. לאמור ולא גילוי עריות. למדו גילוי עריות, חז"ל, מהמצווה לאמור. כי הדיבור הזה הוא גילוי עריות. גם מסירת ישרים, פרק י"א. זנות של המעשה, זנות של הדיבור, זנות של הראייה. יהרג ויעבור. אז זה ככה יוצא מהסוגיה הזאת. ומי שמתעניין בזה, יסתכל בספר שלי, שכחתי שם הספר, גן נעול, ריקודים. אותו דבר, ריקודים, נוגע, יהרג ויעבור, כן, לא, זה. אבל בינינו, לסיום, להסתכנש, זה כלום. צריך לבנות נישואין במסירות נפש הדדית. ומשל של הפילוסוף שופנהאואר. לגבי הפילוסוף קאנט, שהביא הוכחות הגיוניות למה צריך להיות מוסרי. לא הוכחות דתיות, כי הרבה כבר לא היו דתיים. הוא אמר, אדם הלך לנשף מסכות, פגש אישה מאוד מעניינת, והסתכנש איתה עד עומק הלילה. סוף סוף אחת שמבינה אותו. לעומת זאת, בבית שהוא נשוי איתה, אשת מדנים קודרת. בעברית מדוברת, קלפתם. אשת מדנים קודרת. והיא מבינה אותו. ובחצות, כשהורידו את המסכות, הוא ראה שזו אשתו. כלומר, לפטפט, לקשקש, זה לא עולה כלום. מה שקשה זה לחיות יום-יום. שופנהאואר אמר את זה לקאנט. אתה מאמין באל, אתה מנסה לבלף אותנו, להביא הוכחות שצריך להיות מוסרי בלי האל. זה לא עובד. תוריד את המסכה, זה אמר נגדו. גם המשל יפה, גם הנמשל יפה. עד כאן. פינת הנישואין בשביל הנישואין ברווקים. טוב.